חומוס, חומוס. אני לא אוהב חומוס. אני מת על חומוס, אבל, שימו לב. אנחנו בקיטו, לפחות בתחילת הדרך, מעדיפים להימנע מקטניות, מהמון סיבות, בעיקר בגלל תחולת פחמימות גבוהה, גזים. בכלל, יש אנשים שיותר רגישים לעניין הקטניות. אז מה, נוותר על חומוס? אין מצב, שימו לב לחומוס כמו חומוס הזה, מביצים קשות וטחינה. כמה פשוט ככה טעים. ותעשו לי טובה, תכינו, שימו את זה מול מישהו שמאוד מאוד מאוד אוהב חומוס, ותגידו לו, מה שונה בחומוס הזה לדעתך? אני מבטיח לכם שלפחות 8 מ-10 אנשים לא ידעו להגיד. אז אני רושם לכם פה את המתכון, ועל הדרך אני גם מלמד אתכם להכין ביצים קשות מושלמות, כי יש דרך להכין ביצים קשות, ונדהמתי לשמוע שמה לעשות, לא כולם יודעים. אז מתכון לחומוס קטוגני, דל פחממה, מפוצץ חלבון, על בסיס ביצים קשות, טחינה, שמן זית, טיבול, עם קרקר קיטו שאפשר לקנות אצלי בחנות, ויש לכם ארוחה עם מלא ואבלה, טעים למות, למות, מבטיח, תהנו, תנסו. יאללה, בהצלחה.